כבוד היושב בראש, שרים, כנסת נכבדה, في البداية لا أستطيع إلا أن أرسل بأصدق التعازي لأهلنا في سوريا وتركيا في المصاب الجلل، سائلين المولى الرحمة للأموات والشفاء للمصابين. من الجدير ذكره أننا في الحركة الإسلامية חברת הכנסת, אני רוצה לנהל את המליאה. תודה. אני אנהל את המליאה. חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין, עצרתי את השעון, ברשותך. כשמשחילים משפט או שתיים בערבית, זה דבר אני יכולת להגיד בעברית, מה הבעיה? אבל הם לא... אוקיי, אז שיתעזרו בסבלנות. שנדאג שיהיה פה תרגום. אז שיתעזרו בסבלנות. אוקיי, היא תתרגם את הדברים, ופעם הבאה צריך לדאוג שיהיה תרגום מראש. תתעזרו בסבלנות. אבל צריך לדאוג שיהיה תרגום. חבר הכנסת קריב. من الجدير ذكره أننا في الحركة الإسلامية أقمنا غرفة طوارئ من أجل نجد إخواننا في تركيا وفي